שומע? אחר כך תשלח לי את הסרטון הזה. אתה שואל אותי? בוא נטפס על עצים, זה הכי כיף נראה. רגע, אני אחרי שלומי, רגע, אני אחרי שלומי. תפסתי. מה אתה... תראה. נכון הוא חמוד? לא רוצה. טוב, כך. אבל מה איתי? גם רואים אותי, לא? שיראו אותו. פל. כך. הוא מת. לא באמת התכוונתי לזה. מוכן לטפס על עצים? זה עצלן. בוא נטפס על עצים. כן, אתה עצלן. מה זה? רגע. תוציא את זה. בלי זה יהיה יותר מעניין. תוציא את זה. אבל אני לא רוצה את זה. בסדר, אני בא. עשיתי. נכון. שלומי! כן, וגם את הקפיץ פוץ הזה. מי שלא ידע זה חבר הצוות שלומי. תראה, קפיץ פוץ. הלו, איפה אתה? חכה לי. לא, אבל בגורלת האנגן ספיצי משהו. כבר אחי, איבדתי את קפיץ פוץ. בסדר, סבלנות, אני בא. היי. אני בא. לא לדאוג. אני לא יודע, זה הכי קל בעולם. כבר טיפסתי לא מעט פעמים. אחי, סבלנות, רק הגעתי. אני אורח. תרשמו כן או לא. אחי, מה אתה שם בסיטי? מה אתה כל כך מעניין שם? אין שום דבר חדש. תקשיב, עוד מעט נצטרך לנתק, יש לי כולה 15%. סטייה. כן. אולי תרד למטה כבר. להרביץ תחזרו לפה. בוא. איפה אתה? אין שלומי. למה אני שם עובר מתחת לאדמה? בוא תבוא. לא. אבל מה כל כך מעניין שם? לא הבנתי.
נלך למפה אחרת. כן, בוא. איפה אתה פה? זה מה שבאתי להגיד, יא גנב מילי. איפה אתה? מה, אמרנו באותו הזמן. רוצה את שלומי? אני בא עם שלומי. הוא לא, הוא חבר מהצוות. נורא. נראה לי ברומו וצ'יקו מיקו. אולי תחת כבר! אני לא יכול. אחי, אני לא יכול כי הדבר הזה שמקפיץ אותי גבוה מציק לי. אוקיי, הורדתי, עכשיו אני בא. עכשיו יהיה יותר קל. היי חנון. היי חנון. למה לא? חנון, אתה גאון. חנון, אתה גאון. בוא נלכת אחד גרוע. אתה רוצה ששתינו ננתק ונשמע את אחד השני מהגורילה טנק? למה? מה הבעיה, יא עצמן? אז ננתק ונשמע את אחד השני מרחוק. טוב, אני מנתק, ביי. את השיחה, לא את ה-VR. טוב, אני מנתק. בטוח? אבל נשמע את אחד השני עדיין, אז מה זה משנה? גם אני אותך, אל תדאג. אבל לא. בטוח? איך אתה חושב שאני אוציא לך את זה? אתה יכול להוציא לבד. באגים? וואו, אני אכפת. סבלנות, לא קונות. בוא'נה, אלוהים ישמור, אנחנו מבזבזים את כל הזמן של הסרטון על החרא הזה. כן. כדורסל? עוד שנייה הצלחתי. מה? לא! מגיע לך. שלומי צריך אותי. בסדר. קפתי אותך, לא משנה. שלום. נפלתי. מגיע לך, נפלט אותך יותר. כן. בסדר, עוד שנה חגגתי. טוב, בנה, לנתק, באמת. היי, ניתקתי. כן, אני שומע אותך. לא חיכה. צודק, על בית לוזר בדברים האלה. מילה אחת.
עכשיו אני אראה לך איך עושים את זה. עכשיו נראה לך איך עושים את זה. אפילו יותר. לא. אחי, אתה לא מבין כמה בטריות ירדו כבר. אתה לא מבין כבר כמה... אתה לא מבין כמה בטריות ירדו כבר מזה. כן, אתה יודע כמה ירד לי? 5. בסדר. ואם אתם רוצים שבן היה יחזור את המספר טלפון שלו, לייק 1. בן היה, הפלת אותי! למה? עד שהסבט הצלחתי, הפלת אותי. נפלתי. אתם רוצים לראות? נכון חבר שלי הוא לא הכי גאון. תגיד, חשבת על זה איך לעזור לי? כן, אלה... אחי, תתזנזר אותי אבל שלישי. אחי, אתה הפלת אותי, זה לא בעיה שלי. סולח. נפלתי עוד פעם. אתה צועק כמו בן מה אתה, תאמין לי. תגן, איפה הוא? נגיד לו. אז פגשתי את... הצלחתי! בואנה, אני לא הטיפוס של להתאפס, אני רואה. חשבתי שאני פה בלהתאפס, אבל טעיתי. חשבתי שאני פה בלהתאפס. תגיד, עד כמה זמן יש לסרטון? עצנן. לא, אחי, הקפיצה הזה כל שניה הוא הורס לי הכל. כן.